המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. אומרת הגמרא, המשכילים אלה תלמידי חכמים, אבל מצדיקי הרבים אלו המלמדים. אנחנו בערב מיוחד שיש לנו בו גם זוהר הרקיע וגם כוכבים, גם שני תלמידי חכמים משכילים וגם מלמדים, זוהר הרקיע וככוכבים. למה נמשלו המלמדים ככוכבים? הכוכב שאנחנו רואים את האור שלו היום, הוא זרח לפני שנים רבות. התולדות של החינוך ניכרות אחרי שנים רבות, לא תמיד נראות מיד. אבל ברוך השם, כיוון שהרמים העיקרים שלנו נפרדים מאיתנו אחרי עשרות שנים, כבר האור שלהם כבר ניכר וזוהר בקרב מאות ואולי אלפי תלמידים. באמת אין בפינו מילים כדי להוקיר ולכבד מי שפתח ל-1,500 או 1,600 תלמידים את שערי התורה. אין מילים שיכולים לתאר מה ההוקרה שמגיעה להם. ולכן נשתמש רק בדברי המשנה. המשנה מבטאת את זה בהלכה. היו אבי ורבו בבית השבי פודה את רבו ואחר כך פודה את רבי אבי. שאביו הביאו לעולם הזה, רבו שלימדו חוכמה מביאו לחיי העולם הבא. ולכן ההוקרה האמיתית זה מה רב טובך שצפנת לרעך. זה בשמיים יודעים את ההוקרה האמיתית למי ש-40 ו-50 שנה מבוקר עד ערב הקדישו את עצמם לישיבה ולבניה. מי אנחנו שיכולים להוקיר להם ומה מילים אנחנו יכולים לומר? אבל לנו יש חובה נעימה להיפרד בשמחה וברכה והוקרה ותודה לשני החברים וחברות נאמנה של קרוב ליובל שנים. אני מזמין את ראש הישיבה הרב שלט לפתוח את הערב. ברוכים הבאים לבוגרי הישיבה, ברוכים הבאים במיוחד למשפחות של הרב גולדסון והרב שמשוני, ברוכים כולם, כל הנוכחים, כל התלמידים, כל האורחים. בטח רוצים שאני אגיד משהו מהרמב״ם, יש כבר איזה מין מחויבות כזאת, שכשאני מגיע לאיזה מקום, אז רוצים לשמוע משהו מהרמב״ם. לא יודע מה למה זה צריך להיות כך, אבל בסדר. אז הרמב״ם בהקדמת המשנה, הוא מתאר תיאור מפורט, ממש בהתחלה, של סדר הלימוד בזמן שמשה רבנו קיבל את התורה ומסר אותה לעם ישראל במדבר. והוא מתאר את סדר הלימוד בכל השלבים שלו, כאשר משה נכנס לאוהל ואומר את דברי התורה שהוא שמע מפי הגבורה, את התורה שבכתב, את הפסוקים של התורה שבכתב, אחר כך מפרש את התורה שבעל פה, ו הנוכחים באוהל שומעים את השיעור ממשה רבנו. אחר כך נכנס אהרון, ואהרון חוזר על השיעור. אחר כך אלעזר ואיתמר בניו שוב חוזרים על השיעור פעם שלישית.
ואחר כך הזקנים האחרים, כך שכל מי שהיה באוהל שומע את השיעור 4 פעמים. פעם אחת ממשה רבינו, פעם מהארון, פעם מאלעזר ואיתמר, פעם מהזקנים. והרמב״ם מפרט את התיאור הזה לאורך עמוד שלם. לא ברור מה בדיוק החשיבות של זה לנושא שהרמב״ם נזקק לו, להקדמת המשנה. אז כשאנחנו לומדים את זה בשיעור א', אני אומר, התיאור הזה הוא נועד בשביל להמחיש לנו שהמושג ישיבה, כפי שאנחנו מכירים אותו, אנחנו מכירים את המושג והמוסד ישיבה בימינו, כמקום שבו יש ראש ישיבה, יש רמים, ויש אברכים, יש תלמידים, כל הכביכול היררכיה הזאת, כך למדו תורה מאז משה רבינו, דרך תקופת הנביאים, ודרך תקופת התנאים, ודרך תקופת האמוראים, זאת ישיבה. וכיוון שחשוב לרמב״ם להשריש את העניין הזה של מסורת התורה שבעל פה, שזה בעצם הנושא הראשון של ההקדמה, אז הוא מתאר את הישיבה של משה רבינו. וכשאתה מדמיין את הדבר הזה, איך שבאוהל הזה במדבר משה רבינו מלמד, ואחריו הרמים, ואחריו האברכים, והעם שומע את הדברים כמה פעמים, אז אתה אומר, באמת, זה מה שאנחנו מכירים, זאת הישיבה שאנחנו מכירים. ברוך השם זכינו שאנחנו היום בטקס הוקרה למי שהיה תלמיד המחזור הראשון של הישיבה, ואז הוא באמת היה תלמיד, הוא היה תלמיד בשיעור א', ועם הזמן הוא הפך להיות מי שמלמד בישיבה. הרב צביקה, הרב צבי שמשוני, שמזכיר תמיד את השיחה הראשונה שנתתי בישיבה, שאני לא זוכר אותה, אבל לפי דבריו אני אמרתי שאנחנו מצפים מהישיבה הזאת, זה היה לפני קרוב ל-50 שנה, כפי שאמר הרב סבתו, הוא אמר שאנחנו מצפים שמהישיבה הזאת יצאו גם תלמידי חכמים גדולים, גדולי הדור, וגם אנשים בתחומים נוספים שהמדינה צריכה אותם, ובין השאר, הרב צבי טוען שאמרתי שאנחנו מצפים לראות מחתים מהישיבה שלנו. אז העניין של מחתים בימינו אלה, הוא הופך להיות לדבר מאוד משמעותי. מאוד מאוד משמעותי. הנהגת עם ישראל היא לא רק תורה. הנהגת עם ישראל היא מנהיגים בכל תחומי החיים, שכמובן שאם הם בני תורה אמיתיים, אם הם ספגו את החינוך של תורה, אז ההנהגה שלהם תהיה הנהגה ראויה לעם ישראל. ואם חלילה לא, או כמה שפחות, אז כך גם זה מתבטא בהנהגה. אז אני כמובן מתכוון עכשיו רק לשבח, לא חלילה לצד השני, שמאיתנו, מהציבור שלנו, מציבור בני התורה של ישיבות ההסדר, צריכים לצאת המנהיגים של עם ישראל בכל התחומים. ואני בינתיים מדבר רק על הצבי, עוד מעט אדבר על הרב צבי, עוד מעט אדבר גם על הרב אברהם. הרב צבי הוכיח לנו איך שבאמת דברים יכולים להתקיים. מהמחזור הראשון של התלמידים, יצאו תלמידי חכמים רציניים, ממש תלמידי חכמים גדולים. אחד מהם זה הרב צביקה, שהוא באמת למדן גדול, ו חינך פה דורות של תלמידים לתורה, ללמדנות, לעמקות. ואני רוצה לומר עוד משהו. אמרתי לאשתי שיושבת פה בעזרת נשים לפני שנים רבות, הרב שמשוני הוא מחנך בדם. יש לו את זה, הוא מחנך. והוא בכל ההזדמנויות שבהם בישיבות רמים וכדומה, אנחנו עוסקים בענייני חינוך, מה שהוא אומר, ההערה שלו היא תמיד הערה עם עומק חינוכי. לתת הוראות זה
קל, אפשר לגזור גזרות ולתקן תקנות ולהגיד מה התלמידים צריכים לעשות, אבל הרב צביקה הוא ידע את נפש התלמידים ומה הנכון מבחינה חינוכית. הרב אברהם הוא לא תלמיד שלנו, אבל הוא זכינו להיות חברים שלו בזמן להיותנו תלמידים ישיבת הכותל. הרב אברהם הוא לא יליד הארץ, הוא לא צבר, נולד בחוץ לארץ והגיע כבר כנער מבוגר עם תכונות מאוד מיוחדות. אני לא יודע אם דווקא לבני חוץ לארץ, אבל תכונות שהן לא התכונות של הצבר הרגיל. צביקה הוא גם צבר, הוא גם יודע ככה לתקוע איזה מילה ככה. אבל רב אברום יודע לשתוק. אתם יודעים מה זה לשתוק בשולחן רמים? זה לא קל. יש ויכוחים, יש צעקות, ויש אידיאולוגיות. והרב אופסון יודע לשתוק. יש בו אצילות. אני אומר מקצת שבחך בפניך, רב אברום, אל תתרגש. אצילות של האופי שהיא ברכה גדולה מאוד לתלמידים. תלמידים רואים את זה, יודעים להעריך את זה, כמובן את הגדלות בתורה, את הסדר בתורה, את הסדר של הדברים, תמיד שיעורים זה שיעורים, תורה בנויה ומוכנה, אבל האופי האצילי הזה, יכול להיות שזה קשור למוצא מקנדה. אנחנו הכרנו את הרב רבינוביץ' זצ"ל, ראש הישיבה, כדמות שהיא לא צברית, ובהתחלה חשבנו איך בכלל אנחנו נאכל את זה, בן אדם שבא מאנגליה וממקומות כאלה, עם הפאר, עם ההדר הזה של רב. אחר כך ראינו כמה שזה נתן לישיבה, כמה שזה היה חשוב, כמה שזה היה בעל השפעה עצומה על דורות של תלמידים, עם האופי המיוחד הזה. ובאמת כל אחד מהשניים שלנו היום, הרב צביקה והרב אברהם, כל אחד עם האישיות המיוחדת שלו, תרם לישיבה הזאת תרומה שאין להעריך אותה במילים, כמו שאמר ראש הישיבה הרב סבתו. ואנחנו חושבים שההוקרה הזאת היא בהחלט דבר שמן הראוי היה עוד להגדיל אותו יותר, אבל אנחנו לא רוצים לעבור על המידה של הצניעות שלהם, ונסתפק בזה שביקשנו באמת שיבואו לערב כזה, ונוכל בנוכחות חלק גדול מהבוגרים להשמיע כמה מילים, וגם נזכה לשמוע דברי תורה מפי בניהם של שניהם, של הרב צביקה שהוא גם הוא תלמידינו, בוגרינו, מאיר, והבן של הרב וולפסון שהוא לא בוגר שלנו אבל הוא תלמיד חכם ואיש רב פעלים, הרב אלישע, בעזרת השם נשמע גם אותם. אבל לפני כן אני מבקש מראש הישיבה הרב סבתו לומר את דברו. שלום לכם. ביותי ילד שמעתי מסבי זיכרונו לברכה ומאבי זיכרונו לברכה על מוסד מיוחד שהם הקימו, אי אפשר לקרוא לזה ישיבה, בקהיר במצרים, קראו לזה אהבה ואחווה. והמוסד הזה היה פעל אחרי הצהריים ובערב, אחרי הלימודים, עמדו בתיכונים, חלק יהודים, חלק של גויים, בשעה 5 שגמרו את הלימודים, באו לשם מרצונם. כל הנערים והילדים. היו שם 7-8 כיתות, ולמדו שם תורה, גמרא, פוסקים, טור, קבלה, בין היתר הרב עובדיה לימד שם. ובשבת למדו כל היום, ואחרי האוכל,
בערך מ-11 בבוקר, עד צאת השבת, היה פתוח המקום, והומה מילדים ועד מבוגרים וזקנים שישבו ללמוד שם כל היום. וידעתי, הכרתי, דבר פלא, שהיה בעיניי פלא כמי שמכיר ישיבות, שכל מי שלמד שם, יצא משם, היה גדוש בתורה ויראת שמיים. זה לא היה קל, כי הקהילה היהודית במצרים הייתה מסורתית בעיקרה, רחוקה מאוד מעולם הישיבות. והפנינה הזאת גרמה שכל מי שלמד שם יצא מלא בתורה ויראת שמיים, למרות שכולם היו אנשי עבודה ופרנסה. ושאלתי את אבא זיכרונו לברכה, איך זה קרה? הרי בחינוך יש כאלה, יש כאלה, לפעמים מצליחים, לפעמים לא מצליחים. איך זה שאצלכם כולם הצליחו? הוא אמר לי, התשובה היא, כי הקמנו את זה לשם שמיים. אבא שלי היה בן 16, יתום מאב ואם, כשהוא הקים את המוסד הזה, והקים אותו רק לשם שמיים, בלי שום מטרה אישית. אף רב שם לא קיבל משכורת, אף תלמיד לא קיבל פרס, כולם באו ללמוד לא ממתקים ולא סוכריות ולא שום דבר. באו ללמוד מאהבת התורה, והרבנים באו כי רצו לאהב את התורה על הילדים. ואמר לי, אבא, זה הסוד. אחרי שנים שקמה הישיבה, אני יכול להגיד לכם, ואם היה זמן והייתה השראה והיה מצב רוח, הייתי מספר לכם, מוכיח לכם את זה, שמיום שנוסדה הישיבה, ממש מהיום הראשון, עד היום הזה, 46-47 שנים, הישיבה מתנהלת בסייעתא דשמיא. על כל צעד ושעל, על כל החלטה והחלטה של הישיבה, יש סייעתא דשמיא. והסייעתא דשמיא שמלווה את הישיבה כל השנים האלה, בלי יוצא מן הכלל, בכל תחום, והייתי יכול לפרט לכם, נובעת מאותה סיבה, שהישיבה הוקמה לשם שמיים, בלי שום מטרה אחרת, רק כדי להגדיל תורה ולהאדיר, לשם זה היא נוסדה. לשני המייסדים שלה הציעו משרות אחרות, טובות, גדולות, והם הקימו את הישיבה לא בשביל משכורתה, הקימו את הישיבה לשם שמיים, כדי להגדיל תורה בישראל. וזרע שזורים אותו לשם שמיים, מצליח. יש בו סייעתא דשמיא. מהיום הראשון של הישיבה. ואחד התחומים המיוחדים שהישיבה זכתה לסייעתא דשמיא, זה ברמים, בצוות החינוכי שלה. הישיבה, מהשנה הראשונה שלה, ועד היום, עומדת בשורה הראשונה של הישיבות, של ישיבות ההסדר בארץ, ולא רק של ישיבות ההסדר. בהרבה ישיבות גם לא הסדר, שומעים באינטרנט השיעורים בעיון של הישיבה. והדבר הזה הוא לא במקרה, הוא לא קל. כאשר הישיבה החדשה קמה והיו ישיבות ותיקות ומבוססות, סיפר לי אחד הבחורים מגוש עציון שהגיע לישיבה, ראה איזה בחור צעיר בן 25 מלמד, מה יוצא מהישיבה הזאת? לא יוצא ממנה כלום. והסייעתא דשמיא שליוותה את הישיבה מהיום הראשון עד היום, היא גם בצוות של הרמ"ים. הצוות של הרמ"ים של הישיבה, הם היו גאונים בתורה ואומנים בחינוך. המושג גדלות בתורה הוא לא כל אחד יודע למדוד אותו, ולא כל אחד יודע למדוד אותו נכון. ובוודאי לא בשטחיות. אבל אחרי עשרות שנים, אחרי 50 שנה, אפשר לומר כשמתבוננים אחורה ורואים את הפירות שיצאו מהישיבה, איך תלמידים שמגיעים פה אחרי שנתיים, שלוש, ארבע, הופכים לקבל את המפתחות להיות תלמידי חכמים, זה בזכות הרמ"ים. שהרמ"ים הם גדולי תורה חריפים,
אבל גם אומנים בחינוך. לא בחינוך סוער ולא בחינוך צעקני. אומנים בחינוך. והזכות הזאת של הישיבה, אני אוהב בעשיית הדשמיה. זה לא בגלל שאתה בוחר רב כזה או רב כזה. כמה אתה יכול לבחור. זה תלוי בעשיית הדשמיה. והזכות הזאת של שני הרמים, הרב וולפסון והרב שמשוני, שליוו אותנו מהיום הראשון, הרב שמשוני, ואחרי זמן קצר, הרב וולפסון, היא זכות עצומה לנו ולישיבה. הרב אברהם, אני זוכר בתור חבר ישיבת הכותל, ואחר כך כאן בישיבה שנים רבות. אני לא רוצה לדבר על התכונות, אתם יודעים שאנחנו לא אוהבים להחניף אחד לשני בישיבה. אני רק רוצה להגיד את הנקודות, 3-4 נקודות היסודיות שאני ראיתי בו. הנקודה הראשונה זה המסירות לעבודה. מרגע שהרב אברהם קיבל את העבודה בישיבה, זהו, זאת הייתה העבודה שלו. הוא התמסר לה כל יום, כל השנה, כל הזמן, מסור לעבודה. והיה לי דבר זה קל בעיניכם. להיות עשרות שנים מסור לעבודה, גם אם יש לך טענות, גם אם יש לך שאלות, גם אם יש לך ויכוחים, המסירות שלו הייתה באמת יוצאת דופן. זאת נקודה ראשונה. נקודה שנייה, הרבגוניות שלו. אני לא יודע, אם יש איזה תחום בתורה שהרב וולפסון לא מתמצא בו. ממש בתחומים שונים ומגוונים ובשיטות שונות ומגוונות, לא בכיוון אחד ולא רק בנושא אחד, בנושאים רבים מאוד, הגיוון של הידע שלו תמיד הרשים אותי. והדבר השלישי, החברותה. אברהם, כמה שאני יודע, אולי אני טועה, אבל אני חושב שאני לא טועה, מעולם לא סירב לבקשה של בחור ללמוד איתו בחברותה. איך הוא עשה את זה? אני לא יודע. אבל תמיד הוא רצה זמן ללמוד בחברותה עם הבחורים. תמיד תראו אותו בחברותה עם בני הישיבה. ותור גם, אני יודע עד כמה זה קשה. צריך להכין שיעור בעיון כל יום, זה עבודת פרך. זה לא דבר קל. לאנשים נדמה שזה דבר קל. אני הכרתי רמים שהכינו שיעור בעיון, פעם ביומיים, אסור היה לדבר איתם כל היום. שום דבר, הם מכינים את השיעור. אי אפשר לדבר איתם. ואני מבין את זה. אבל הרב וולפסון, תמיד תראו אותו לומד עם חברותה, צעיר, מבוגר, בחור, בשיעור א', בוגר של הישיבה, תמיד נענה בשמחה ללמוד. שלושת הדברים האלה, המסירות, רוחב הדעת, הגיוון של הנושאים, והנכונות ללמוד בחברותה עם הבחורים, העיבו אותו מאוד מאוד על כל בני הישיבה. הרב צביקה, זה באמת בשבילי התרגשות עד דמעות לדבר עליו, כי אנחנו שנינו היחידים באולם הזה, שאנחנו פה בישיבה מהיום הראשון עד היום. אין עוד שלישי פה. מהיום הראשון של הישיבה, מהשעה הראשונה, ברצף עד היום, זה צביקה ואני. ולא רק שהוא היה פה, הוא הרגיש שהוא נושא את עול הישיבה על כתפיו. אמרתי פעם, יש מדרש, כתוב, אלוהי יעקב, שואלת הגמרא, הסתגבך שם אלוהי יעקב, אלוהי יעקב ולא אלוהי אברהם ולא אלוהי יצחק, למה אלוהי יעקב? אלא כשיש קורה שצריך לסחוב אותה, באים הרבה לסחוב, אבל מישהו צריך להיכנס מתחת הקורה. אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא בעל הקורה וייכנס מתחת הקורה. מי זה שמכניס את הגב שלו מתחת הקורה? יש בישיבה הרבה עובדים ומלמדים ועוזרים ויועצים והכל. אבל צריך להיכנס תחת הקורה. וצביקה הרגיש בצדק שהישיבה שלו, כמו שכל המחזור הראשון מרגיש.
רק שהם לא היו פה והוא היה פה. ובצדק הוא הרגיש הישיבה שלו, הוא ייסד אותה. מהרגע הראשון של נטיית האוהלים במישור אדומים ועד הרגע הזה. קצוף. והדבר הזה עומד לו לזכותו, שתמיד הוא הכניס את גבו מתחת הקורה. בין אם בהחלטות, בין אם בעצות, בין אם בהרגשה. הוא הרגיש הישיבה שלו. זה דבר עצום. גם בו אני רוצה לציין כמה דברים. הדבר הראשון שבשבילי הוא הכי חשוב, זה החברות. הרב שמשוני הוא חבר, חבר טוב. היום במכשירים, בפייסבוק, לא יודע איך קוראים לכל הדברים, יש ברשתות הרבה חברים. כל אחד יש לו 1,000 חברים, כותבים לו, מגיבים לו, מגיב להם, הם מגיבים לו. לנו לא היה כל כך חברים, כן, היה לנו 3.5 חברים, 4 חברים, ולפעמים לא היינו נפגשים איתם פעם בשנה, אבל הם היו חברים, חברים נאמנים וטובים. צביקה הוא חבר, חבר קודם כל שלי באופן אישי. האם זה אומר שלא התווכחנו? ולא חלקנו, ולא רבנו, לא, רבנו אולי לא, אנחנו לא יודעים כל כך לריב, אבל לא הקפדנו אחד על השני, ודאי שכן, כמו כל שני אנשים. אבל אף פעם, אני חושב שהוא יצדיק את דבריי, לא היה רגע שהפסקנו את החברות שלנו. חברים, חברים נאמנים. וכמו שהוא היה חבר שלי, בני הישיבה הרגישו שהוא חבר שלהם. וזה דבר, תכונה שהייתה לו, שאני לא יודע לאיזה עוד רם בצוות הייתה התכונה הזאת, שכל בן ישיבה מרגיש חבר שלו. זו תכונה מיוחדת במינה, ושהוא זכה בה. והתכונה השנייה שנובעת מהתכונה הזאת, או גורמת לתכונה הזאת, זה יכולת ההקשבה וההכלה שלו. הוא ניחן תכונה מיוחדת, שבשביל מחנך זה אוצר, אוצר, שאני מרגיש כמה אני רחוק מהתכונה הזאת. וזה הסבלנות להקשיב, להכיל כל אחד, להקשיב, הליכות וסבלנות לכל מה שיש לתלמיד לומר, כל מה שיש לו להגיד, כל מה שיש לו לומר. ההקשבה הזאת היא כלי כל כך יקר, כל כך חשוב, שהוא זכה בה ואנחנו זכינו בו שהוא זכה בה. אז זאת התכונה שנוסף לחברות, התכונה של ההקשבה. והתכונה השלישית שהיא חשובה מאוד מאוד בעיניי, גם אם היא לפעמים כואבת, אבל היא חשובה, שהוא תמיד אומר את האמת לדעתו. הוא אומר מה דעתו. אפשר להתווכח איתו, אפשר לחלוק עליו, אבל וחלקנו עליו. אבל הוא אומר מה דעתו. וזה חשוב מאוד. בצוות שעובד יחד, זה חשוב מאוד כשאדם אומר את האמת של דעתו. וכמובן שכאשר כל התכונות האלה מצטרפות לחריפות שהרב שלט ציין, באמת שאני נותן שיעור כללי, וצבי מקשה על הקושיה, אז אני יודע שזאת קושיה. החריפות שלו ידועה, לא צריך להאריך, אנחנו לא רוצים גם להאריך סתם בשבחים, כי כולכם מכירים אותה, ואני בטוח שהוא לא יעזוב את הישיבה, כי הישיבה זה שלו, ושהוא ימשיך להיות איתנו. ואני מאחל לנו, שעשיית הדשמיה שהייתה לנו עד היום בבחירת רמים, תמשיך ותלווה אותנו, אני בטוח בזה. שהקדוש ברוך הוא שסייע לנו עד היום, והדריך אותנו עד היום, להביא את הישיבה למקומות שנמצאת בהם היום, ואחרי עשרות שנים אפשר להבין את הרוח של הישיבה, אפשר להבין את הקו של הישיבה, אפשר להבין את ההצלחה של הישיבה. הוא אומר, אין אדם עומד על דעת רבו עד 40 שנה. לוקח לפעמים 40 שנה
בשביל להבין מה הקו של הישיבה, מה התוכן של הישיבה, מה הרוח של הישיבה. ואני מתפלל להשם שימשיך להלכות אותנו בשכל טוב, בעצה טובה, הרבה גבולנו בתלמידים, ולשני הרבנים העיקרים אני מאחל את כל הברכה שכתובה במסכת ברכות שהדפסנו שם, אחריתך לדור דורים, ההמשכיות, שתזכרו לראות בנים ובני בנים שכולם עוסקים בתורה ובמצוות, זאת הזכות הכי גדולה שאדם מצפה בהמשך של דורות על דורות של אוהבי תורה שהוא יקים. ברוך השם זכינו שלשניהם, והם זכו, שניהם יש בנים תלמידי חכמים מובהקים, בן יכבד אב. אני רוצה להזמין את הרב אלישע וולפסון לומר כמה מילים. תודה רבה ברשות הכבוד הרבנים החשובים, הרבנים הגדולים שזכו לייסד תורה ענקית, תורה עצומה בארץ ישראל, אחרי 2000 שנה להקים ישיבה עם מאות ואלפים של תלמידים ותלמידי תלמידים, דבר ש... אי אפשר באמת לתאר את גודל הפלא הזה שאנחנו חוזים בו, את הזכות, מה נורא הדבר הגדול הזה שעם ישראל שב לארצו ושני תלמידי חכמים מקימים כזאת מעצמה של תורה במסירות נפש, כמו שהזכיר הרב סבתו להכין שיעור בעיון, זה לא דבר של מה בכך, אנחנו גם מכירים את זה מהבית, זה יומם ולילה, וזה קודם כל שמחה גדולה להיות חלק מהדבר הזה. אמנם הרב שלט אמר שאני בעצם היחיד פה שלא חלק מהישיבה, אבל בעצם אני נוצרתי לתוך הישיבה, מהיותי יצירתי בקדושה פה לתוך האוויר הקדוש של ישיבת ברכת משה, ישיבת מעלה אדומים, ואני מוכרח לומר שאני ממש מרגיש את זה, ממש מרגיש את התורה שיוצאת מתוך הישיבה הזאת, שבאופן אפשר לקרוא לזה סגולי, כי באמת יצא לי ללמוד פה ממש בימים בודדות ביותר, אבל אני בהחלט מרגיש, ממש מרגיש את התורה של הישיבה מקשקשת בקרבי, מתחוללת בקרבי. אני מרגיש מאבי מורי שיחיה, לא יחיה משנים טובות ומתוקות, שהתורה, כן, היום יש לצערנו תפיסות כאילו יש אינדיבידואל, כאילו אדם הוא לעצמו. אני ממש מרגיש שהבית, המשפחה, החיים, הכל הכל קשור אחד בשני, והכל יונק מהישיבה הזאת, כן? גם שלא ישבתי פה בשיעורים, אני ממש מרגיש את החיבור העמוק הנשמתי למקום הקדוש הזה, מקום שהוא מלא בתורה, מלא בעבודת השם, מלא במידות טובות, כן,
הפרשה האחרונה קראנו על התגלות השכינה. התגלות השכינה אחרי שעם ישראל תורכים שבעה ימים, מביא רש"י את דברי חז"ל, שהעם ישראל אמרו מה קורה? כל התורך שתרחנו ולא שורה שכינה. איפה השכינה שבשבילה עבדנו כל כך הרבה? ואז משה אומר להם, אתם חושבים שאני גדול? אני עובד שבעה ימים, לא שורה שכינה. בואו תראו מי גדול באמת. מי גדול באמת? אומר לאהרון, קרב אל המזבח, כן? ועשה את חטאתך, חטאתך ועולתך וכו'. ובעזרת השם, תראו כי היום השם נגלה עליכם. כן, אז שם מביא רש"י, משה רבנו היה צריך לזרז את אהרון, לחזק אותו, שהיה ירא לגשת. כן, עד כדי כך, אז אנחנו אומרים שראה את דמות העגל על המזבח, היה בוש, שהיה בוש וירא לגשת. אמר לו משה רבנו, למה אתה בוש? לכך נבחרת. ומקשים, הביא את זה אדמור מסלוני, בשם השערי קדושה, אני חושב, רבי חיים ויטל, אומר, שבעצם אומר משה רבנו לעם ישראל, אתם יודעים מתי שורה שכינה? בזכות אהרון שורה שכינה. למה? כי הוא היה דווקא בגלל היותו בצער, בצער על החטא, בכאב, לכן הוא נבחר להשרות שכינה. כן, אומר, צריך לקרוא את רש"י שם ככה, למה אתה? בוש, לכך נבחרת. בגלל שאתה עם בושה, עם צער, לכן אתה נבחרת להשרות שכינה. וכן, כמו שחז"ל אומרים, אחד מהמידות הכי חשובות, לזכות בתורה, זה ענווה, זה נושא בעול עם חברו, זה צניעות, ובאמת, המידות האלו, אני לומד ורואה אותם באבי מורי שיחיה ובישיבה כולה, כלומר זה ערוגה, זה גן שמגדל עצים ופרחים ופירות ופרי פירות כל כך מתוקים, כל כך נעימים. כן, אומרים חז"ל, זאת התורה אשר שם משה בפני בני ישראל, אל תקראי סם אלא סם, כן? זכה, נעשית לו סם חיים, לא זכה חלילה אחרת. ואני חושב שזה נכון בשני פנים. מה זה סם חיים? או חלילה ההפך. קודם כל, יש תורה שהיא חלילה, תורה שהיא לא לשמה, תורה שלי להתגדל, שיקראו לי רבי, שאני אהיה חשוב, או שלי פרנסה. שזה כמובן חלילה לא שם חיים וזכה המקום הזה, כמו שהעיד הרב סבתו, שהוא לשם שמיים, לכבוד השם, להגדיל תורה ולהאדירה. ויש כמובן עוד פן ששם חיים, זה שם שהוא מביא דבקות בקדוש ברוך הוא, דבקות כזאת שמולידה פירות וחיים בעולם הזה, כלומר כפשוטו, אם התורה שלנו היא תורה שלא מביאה חיים בעולם, לא מביאה שפע לעולם, טובה וברכה לעולם, קיום לעולם, אז חלילה לא שם חיים. וכמו שהזכיר הרב שלט, הישיבה הזאת מצמיחה תורת חיים, תורת חיים, אנשים שמביאים המון חיים, המון ברכה לעולם, בכל התחומים, כמו שהזכיר הרב, אין כמובן בהעמדת תלמידי חכמים גדולים, שרבים פה מיוצאי הישיבה מוציאים ספרים, מרבים תורה, תלמידי חכמים עצומים, ובכל מרחבי מקצועות החיים. אז קודם כל, אני מודה לכם ולראשי הישיבה, לכל הבוגרים, לכל השותפות. אני מרגיש זכות שאני חלק באמת באמת נולדתי לתוך החיים האלו, שבעצם כמובן הצינור זה אבי מורי שיחיה,
אנחנו גדלנו, כן, איך דיברנו ככה באחים, שאנחנו גדלנו, חשבנו שמה זה אבא? אבא זה מישהו שכל רגע שיש לו פנוי, הוא יושב ועוסק בתורה בצורה כזאת, שאם אתה שואל אותו משהו, הוא לא שם לב עד שאתה מתקרב. אבא, הוא יצא, שנייה, יוצא מהעולם, מהסוגיה. כן, מה אני יכול לעזור? אבל בכזאת עוצמה, כזאת מסירות, חשבנו שככה כל העבוד. חוזרים מאוחר בערב הביתה, עוזרים, חלק, מרימים אותך עד למעלה, מחבקים, נותנים ארוחת ערב, ואחר כך יושבים להכין שיעורים, לכתוב, לכתוב מקורות וכו'. גדלנו קצת, ראינו שזה לא קורה בכל הבתים, אבל ככה אנחנו זכינו לגדול, גם בהקשר של מה שהרב הזכיר בעניין יראת שמיים. אז אבא אמר לנו, גם אחותי הזכירה לי את זה, שאבא אמר, אומר, עד 120 בבריאות איתנה, שהוא עושה מה שהוא רוצה. עכשיו יזכה בלוטו, אותו לוז יום. כי חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, איזה זכות לשבת וללמוד ולהכין שיעורי תורה ולגדל תלמידי חכמים ולהקדים תורה על הדירה, אין דבר גדול מזה. חז"ל אומרים בכמה מקומות שתלמידי חכמים כל זמן שמזקינים תורתם משתבחת, יש כמה לשונות, כן? וחז"ל מספרים, למשל רבן יוחנן בן זכאי, ש-40 שנה עסק בפרקמטיה, 40 שנה למד, ו-40 שנה לימד. אז אני רוצה לברך את אבי מורי, שבעזרת השם, האירוע הזה יהיה רק המקפצה לתחילת הדרך להגדיל תורה, להדירה. אני הקטן, ראיתי שכשהקדוש ברוך הוא דוחף אותך, זה כי הוא רוצה שתעשה משהו יותר גדול. לא לעצור אותך, ההפך. אתה צריך לעשות משהו יותר גדול ממה שעשית עד עכשיו. אז בעזרת השם, ואיך תביא מורי שיזכה, עוד להגדיל תורה ולהדירה, להעמיד תלמידים הרבה, להרבות תורות שם שמיים, יכול להיות שרפני יסכים ויצניח הוא והרם שמשוני, וכל הישיבה כולה, לברכת בלידה, יברככם השם מציון. תודה רבה. ברוכים תהיו. יישר כוח. אני חושב שגם לי מותר להזכיר רמב״ם. הרמב״ם באיגרת כותב, על טיב המעיינות יסהידו נובעיהם. אז ראינו. אני רוצה להזמין את הרב מאיר, אהובנו, היקר, לכבד את אביו. ברשות הרבנים, קודם כל מוזר לעמוד כאן בכלל, עוד יותר מוזר לעמוד כאן באירוע כזה ולסכם תקופה ארוכה של 47 שנים, אני רק קצת 10 שנים פחות בערך חלק ממנה. אני עומד כאן בשני כובעים, לא החלטתי באיזה, אם כבן אם כתלמיד, אבל אני אדבר בעיקר כבן ואולי אחר כך גם קצת כתלמיד. הרב אליאב שאל אותי קודם, מה אני זוכר, איזה תמונה מהילדות פה, אז השאלה הקטה בי וחזקה עוד יותר את מה שרציתי להגיד, שאני לא הצלחתי לענות לרב אליאב, כי אין לי תמונה מהישיבה כילד, אלא זה חיינו. זה הילדות שלי, פה נולדתי, ולא אני, פה
פה, המשפחה שלנו זה פה, החיים שלנו זה פה, הישיבה והמשפחה זה משהו אחד. שנים שלא הצלחתי להבין איך בכלל אני אצליח להתפלל ימים נוראים לא פה, איך אני אצליח לעשות כל מיני דברים מחוץ למקום הזה. הצלחתי איך שהוא נראה לי. ואני חושב נקודה ראשונה, אבא, שיחד עם זה שזה החיים שלנו וזה החיים שלך והיינו חלק מהדבר הזה לגמרי, אני חושב שמעולם לא הרגשנו שזה בא באיזו התנגשות. זאת היה כמובן הרבה, זה לוקח מהזמן, זה לוקח הרבה דברים, אבל זה הלך באיזושהי דרך פשוטה וחלקה, בלי איזה, הישיבה והבית, זה לא איזה שני דברים שהתנגשו, אלא להפך, שני דברים שהלכו והלכו ביחד. זה ככה נקודה ראשונה. אני רוצה לקרוא קטע קטנטן, שהוא בדרכו לברך, לאחל. ראו אנשי בית המדרש שדעתי זכוכה עליי, אמרו לי, שמא יאמר מר דבר תורה. אמרתי להם, התורה נתונה לכל ישראל, ואפילו מי שאינו יודע לפתוח פיו, כיוון שפותח פיו בדבר תורה, התורה אומרת לו מה יאמר. אמרו לי, אם כן, נפתח מר. פתחתי חומש ודרשתי בפרשת השבוע בפסוק ויקץ יעקב בשנתו, וירא ויאמר מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים. לא כאברהם שאמר בהר השם יראה, ולא כיצחק שנאמר בו ויצא יצחק לסוח בשדה, אלא כיעקב שקראו בית. ודרשתי בשלוש בחינות של עבודת השם. בחינה אחת, שאדם מבקש לו דברים גבוהים, בחינת הר. הוא מהלך כל ימיו במחשבות גבוהות. בחינה שנייה, בחינת שדה, שדרכה של שדה שזורעים בה וקוצרים בה ויש לה ריח טוב. כמו שנאמר, ראה ריח בני כריח השדה. בחינה שלישית שהיא אהובה לקדוש ברוך הוא ביותר, זו בחינת בית. שיעקב, שכתוב ביעקב אבינו המובחר שבאבות. ואף הוא יתברך משתבח ואומר כי ביתי בית תפילה. שער ושדה הם מקומות דרור, אבל בית הוא מקום משומר ומכובד. אז אני אקח את דרשתו של עגנון לגמרא בפסחים, וידרוש אותה גם קצת, אבל קצת הפוך. אני רוצה לדבר על שלוש תמונות, אפשר לדבר הרבה. הרב סבתו גם גנב לי קצת, אז גם כנראה כיוונתי וגם ברוך שם אני אוכל לקצר. אבל בית, שדה והר, ואני אעשה את זה הפוך מהגמרא והפוך מהגנון. חושב שנקודה ראשונה שהרב סבתו אמר אותה, זה הביתיות. התחושה מאוד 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 חזקה שזה הבית שלך, אבא, זה הבית שלנו. זה היה ביתך כל השנים, זה עדיין ביתך. תחושה של הזדהות מאוד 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 עמוקה. תחושה שזה שלי, זה לא מקום עבודה, זה הבית, זה המקום שהביא איתו גם הרבה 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 התמסרות למקום הזה, הרבה מחויבות ומסירות וכל מה שבית אומר, כל מה שבית אומר, המקום הזה אמר ואומר עדיין. זה ככה תכונה אחת ששוב, אני חושב שהיא מאוד מאוד חזקה אצלך, ואני חושב שגם אני לוקח אותה ו אני חושב שגם הכנסת אותה לתוך המקום הזה, בדרך מסוימת. הבחינה השנייה היא השדה. אני אזוז קצת מהגנון ברשותו של הגנון. אני חושב שקודם כל שדה הוא מקום שמצמיח, הוא מקום של עבודה קשה, אבל בעיקר, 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 חושב שהרבה הרבה הרבה שנים, יש משהו בעולם התורה, בעולם לימוד התורה, שהוא מאוד מאוד היררכי. יש רבנים ויש תלמידים ויש יש היררכיה, כך מקובל. אני חושב שאחד הדברים המיוחדים שהבאת לי, הבאת על המקום הזה, זה מקום שמצד אחד יודע לכבד ויודע להעריך, והוא לא, הוא לא, הוא לא נגד ההיררכיה, אבל הוא רואה את כולם, כולם, כולם כשווים, גם כלפי מעלה וגם כלפי מטה, מסוגל לדבר עם כל אחד, מסוגל להקשיב לכל אחד, מסוגל לראות כל אחד באמת באמת בגובה העיניים, שוב, גם כלפי הרבנים, כמו שהרב סבתו הזכיר, להגיד מה שחושבים ולהגיד מה שאתה חושב, יחד עם הערכה אינסופית, באמת באמת, אבל גם גובה העיניים, ובעיקר כלפי התלמידים, גם שלך כלפיהם, לראות אותם, להישיר אליהם מבט, לראות אותם במקום שהם, ולתת להם את היכולת גם לראות אותך בגובה העיניים, לדבר איתך כחבר. אחד מהבוגרים שהגיע לפה, אני זוכר כילד שהוא בשלב מסוים עבר לקרוא לך בשם הפרטי. אז זה היה נראה לי דבר מוזר.
אבל אפילו, לא יודע, מותר להגיד את זה, אבל גם זה קרה, שאחד התלמידים כבר, בשלב מסוים כבר קרא לך בשמך הפרטי. זה אחד הדברים היפים מאוד מאוד. כמובן, לא רק איזה גובה העיניים, אלא המון מסירות והקשבה, שעות, שעות, שעות של לשבת עם תלמידים ולהקשיב להם, ולהצמיח אותם וללמד אותם ולאתגר אותם. זאת נקודה שנייה. נקודה שלישית היא ההר. ההר הוא המקום הגבוה, הוא המקום הפתוח לאופק ולנוף. אני חושב שבאיזשהו, אותי זה עד היום מפליא, אבל במידה מסוימת לא יצאת מפה 47 שנים, לא יצאת מבית המדרש הזה. אפילו ברמת העבודות, היה את ליפשיץ, ליפשיץ זה איזה, בסדר, סניף של הישיבה. זה לא, לכאורה משהו מאוד מאוד מצומצם, מאוד, לא יצאת מדלת אמות של בית המדרש הזה. אבל תמיד, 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 ועדיין, יחד עם הכביכול צמצום הזה למקום אחד ולבית מדרש אחד, שמרת על איזה גובה ורוחב, רוחב לב ורוחב דעת והבנה והקשבה וראייה מה קורה בעולם הגדול, ובעיקר, בעיקר הבנה שאי אפשר להצטמצם בבית המדרש, שהתורה צריכה לדבר בשפה שהיא רלוונטית ובשפה שהיא שפת העולם, נגיד בסוגריים ממש, אבל תמיד ההקפדה, להסביר סוגיה לא בלישנה דרבנן, תמיד את הלשונות, בין אם זה בספרים, בין אם זה במעבירי שיעורים שמדברים בלישנה דרבנן, היה תמיד מקפיץ אותך, לדבר עברית, לדבר ברור, לדבר האמונה החזקה שלך, שאני קיבלתי אותה חזק, חוויתי אותך ממך חזק, שהלימוד עיון הוא רלוונטי, והוא צריך להיות קשור, בין אם זה דרך ריבית או דרך דברים אחרים, הוא צריך להיות קשור לעולם, והוא צריך לאפשר לי להתייחס לשאלות שצצות בעולם, ולהתייחס למה שקורה בעולם. לא, אנחנו לא סגורים בתוך בית המדרש, אלא להפך, בית המדרש אמור להכניס לתוכו את הכל ולהתייחס להכל. ושוב, וזה למרות שלא אפיזודה באוניברסיטה וקצת ליפשיץ, אבל בסך הכל היית פה לגמרי, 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 לא זזת מכאן, אבל שמרת על, על, על רוחב ועל גובה. עד כאן מזווית מסוימת, אני חושב, אפשר עוד הרבה הרבה הרבה, אני יכול עוד הרבה לדבר על לימוד התורה המיוחד, על, אני אגיד את זה רק בקודים, וזהו, אז אמרתי, אני לא אספיד עכשיו, אני אגיד במשפט, באמת, באמת, אני, שוב, גם כתלמיד, אני יודע את זה על עצמי, יודע את זה על חברים, יודע את זה על חברים מתחתי ומעליי, הרבה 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 אנשים, תלמידים, שפתחת בפניהם את עולם הלימוד, יש לך איזה אמון גדול בעיון, אמון אמיתי בעיון, לא, זה לא עלי בדיל חטא, וזה לא איזה טוב שלב כזה שצריכים רכישת כלים, אלא באמת, באמת, התמסרות גדולה ללימוד הגמרא, ואמונה והבנה שיש שם משהו ויש שם הרבה, ופתחת את זה בפני הרבה הרבה תלמידים, ועולם מחשבתי שהוא אחר, שהוא לא עוד איזה רק להקריא פסקאות של הרב קוק, לא חלילה מזלזל ברב קוק, אבל עולם שהוא קשור לרב רבינוביץ' וקשור לרמב״ם, עולם אחר שהוא לא, הוא לא הרגיל והוא לא המיינסטרים והוא לא אולי מה שמקובל בעולם, אבל הוא אותך הוא החייה וניסית בצורה אמיתית להחיות גם תלמידים אחרים דרכו. הבנה שכל אדם צריך שיהיה לו, הזכרת קודם את הריבית, אבל הדבר הזה שיש סוגיה אחת שהיא שלך, ששם אתה בעל הבית, ששם אתה מכיר הכל וקראת הכל ויכול להתייחס להכל ואיפה שלא תבוא אתה יכול לפתוח משהו על ריבית ולהגיד משהו, אבל שוב לא עליך, אלא כי הבנה שכל אדם צריך להיות לו מקום כזה בלימוד התורה שלו, מקום כזה בעולם שלו, שהוא שלו לגמרי לגמרי. ועוד ועוד ועוד, אני אחזור על שלושת הדברים באמת כברכה לך וכברכה אולי למקום הזה. קודם כל שהביתיות פה והביתיות בתורה, המקום הזה יישאר באיזשהו אופן חלק ובית, מקום שהוא שלך. יחד עם, שוב, עם עוד הצמחה, לא יודע אם זה תלמידים, או הצמחה של תורה, או כתיבה, או כל מה שיבוא להצמיח עוד ועוד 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 דברים, עם הרבה הרבה רוחב דעת וגובה ופתיחות לעולם. מקווה שגם המקום הזה, שנפרד היום משני אנשים, שאני חושב הוסיפו לפה,
הרבה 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 ממה שאמרתי עכשיו. אצטרף לברכתו של הרב סבתו, שעשיית דשמיא תמשיך, שימצאו עוד אנשים ועוד דברים שבאמת יביאו לפה את הקול הזה, את הקול המיוחד הזה, קולו של הרב רבינוביץ' ותלמידיו, בעזרת השם, עוד שנים רבות וטובות בבריאות. תודה. יישר כוח לרב מאיר שבעצמו מעמיד תלמידים כבר הרבה. אנחנו מגיעים לשלב השלישי. אני רק לפני כן רוצה להוסיף שני דברים. הדבר האחד, כמו שאמרנו לרב רוזנברג בשעתו וקיימנו, גם הרב אברהם וגם הרב צבי, מתי שאתם רוצים לתת שיעור כללי ואיזה מסכת שנהיה, תמיד אתם מוזמנים. זה גם יקל עלינו, תבואו בשמחה ותמיד תמיד אתם מוזמנים ללמד שיעור בישיבה. הדבר השני, אני רוצה להכיר ולהוקיר את הנשים, הרבנית וולפסון ואת הרבנית שמשון, שתיהן הכרנו ואנחנו יודעים מאיזה בתים הם באים. אני אישית לא שוכח את הרב בוצ'קו, יש לי צרור מכתבים שהוא כתב לי כל ספר שהוצאתי, כל ספר, כתב לי מכתב ארוך ומפורט, ואני זוכר את האישיות האצילה שלו, והרב רפאלי באמת בלתי נשכח בלבביות שלו, בחן שלו, באצילות שלו, שתי הדמויות האלה שמהם באו, עם האימהות, הנשים היקרות, יש להם חלק גדול. המשנה האחרונה בש"ס, מסכת עוקצין, מסיימת שהקדוש ברוך הוא עתיד להנחיל לכל צדיק שי עולמות. שנאמר להנחיל אוהבה יש. למה שי עולמות? איפה הגיעו למספר הזה? 310. יש לנו תרי"ג מצוות, 613 דאורייתא. עוד 7 מצוות דרבנן. ביחד, 613 עוד 7 זה 620, אבל יש זוג, גבר ואישה, כל אחד מגיע לו חצי. לכן האיש מקבל 310 עולמות, והאישה מקבלת 310 עולמות. לכן זוכים לשי עולמות. אין הודיה לרם שהקדיש את כל חייו לישיבה, בלי הודיה מקבילה לרבנית, לאשתו, שהסיוע שלה, העזר שלה והבית שלה, תמכו ששניכם יכלתם לבוא פה לשבתות, לחגים ולימים וללילות, זה לא דבר מובן לאליו. נטרה לרבנן עד האטו, ונגד לבני ולרבנן, אמרה שהתקיימו בכם שני הדברים שהגמרא אומרת. אני רוצה להזמין עכשיו את הרב אברהם וולפסון לדברי חתום. פשוט ראשי הישיבה, אני רוצה קודם כל להודות לכל מי שהגיע לכאן, מעריכים את זה מאוד. אני לא מתכוון לדרוש דרשות כל כך, אני רוצה לשתף קצת במחשבות שלי, ברגשות שלי, לרגע הזה של פרישתי מהישיבה, שזה אירוע מאוד משמעותי. אשתי אמרה לי שהייתי צריך לבוא עם חולצה לבנה, אז אמרתי לה שאני עם רגשות מעורבים קצת. זה מצד אחד אירוע משמעותי, במובן מסוים גם משמח, אולי נגיד מה זה משהו בהמשך, אבל זה גם לא פשוט לפרוש מן הישיבה. אז לבדתי חולצה עם פסים, יש גם לבן וגם
גם כחול. אני רוצה בשלב ראשון לדבר קצת על ההשגחה הפרטית שהרגשתי בישיבה, שהתחיל בשלב הראשון בעצם ההגעה שלי לישיבה. היה מאוד מאוד אפשר, בדרך הטבע, שלא הייתי נמצא פה כרגע, וגם לא ב-37 שנים האחרונות, כי איך הגעתי לפה? כמו שאמרה רב סבתו, רב שמשון הגיע לפה משיעור א', אני הגעתי לכאן אחרי שהישיבה הייתה כבר קיימת בערך 10 שנים, והישיבה החליטה, היא גדלה ברוך השם, החליטה שהם צריכים עוד רם. אלא מה, אני לא ידעתי מזה. אני באותה שעה הייתי בישיבת הכותל, למדתי שם שנים רבות, עברתי כבר עד גיל 30, ובשנה האחרונה שהייתי שם בישיבת הכותל, באותה שנה שאני מדבר עליה, השנה שבאתי פעם הראשונה לישיבה, הייתי רם בישיבה, בישיבת הכותל, רם חד פעמי, זאת אומרת באתי לשנה אחת בגלל שאחד הרמים יצא לשנת שבתון, ואמרו לי שביקשו ממני להחליף אותו, אבל שלא לי אשליות, זה לשנה אחת, זהו. אחר כך תחפש מקום אחר. ואיזה יום בזמן קיץ לפני 37 שנה, דיברתי עם שיחה אקראית עם חבר, עם אברך, חבר שלי, והוא אומר לי, שמעת שעוד מעט הולכים למנות רם חדש במעלה אדומים? כן, כן, אמרתי כן, סליחה, אמרתי לא, אני לא שמעתי על זה, אני שומע את זה עכשיו ממך. מה זאת אומרת, מה המצב שם? אמרו לי, הם הודיעו שמחפשים רם, ויש להם כבר איזה 4-5 מועמדים, והם כבר באו לישיבה לתת שיעורים, כדאי שתזדרז, הוא אומר לי, אם אתה מעוניין בזה, כי עוד מעט אתם הולכים להחליט לפי מה ששמעתי. אז אני בן אדם לא עם עודף של ביטחון עצמי, מי שלא מאמין לי שישאל את אשתי, אומרים בשם הרבי מקוצק שיש רק 2 שמכירים את האדם לגמרי, אחד זה הקדוש ברוך הוא, והשני זה אשתו. אז אני הייתי באמת, זה היה קצת נס בכלל שהעזתי אני חושב, אבל היה לי מזל במרכאות, קרא לזה מקרה או לא, שאת ראש הישיבה כאן אני הכרתי קצת. מי שמכיר את הרב אבינוביץ', הכיר את הרב אבינוביץ', יותר מכל אחד שנמצא פה אני מעריך, זה אני. כי כשהייתי ילד ונער בקנדה, הרב אבינוביץ' היה רב הקהילה שלנו, של ההורים שלי. ואומנם לא הכרתי אותו כמובן ממש, ממש טוב, אבל קצת הכרתי, הוא הכיר טוב את ההורים שלי. אז אמרתי, רב אבינוביץ', ראש הישיבה, אני צריך לפנות לראש, אז אני הרים טלפון לרב אבינוביץ', השגתי את הטלפון שלו, קשרתי אליו, אני זוכר את הטלפון הזה, דיברנו קצת, שאלתי אותו אם זה נכון שהם מחפשים פה רם, הוא אמר לי כן, אז אמרתי לו, אז אני גם רוצה צ'אנס, אז הוא אמר תבוא, ואז הדברים התגלגלו איך שהתגלגלו. אז כל העניין הזה התחיל מאיזה שיחה אקראית עם חבר, שיכול להיות שאחרי שבוע זה כבר היה מאוחר מדי, לא הייתי יודע מזה בכלל. הרגשתי ככה שלא רק בזה, יש היו עוד דברים, אני לא אעריך בזה, ממש הרגשתי ש... מככה נגזר מלמעלה והקדוש ברוך הוא הביא אותי למקום הזה. התפקיד הזה שחשקתי בו אז, כמו שאמר רב סבתו, זה לא תפקיד קל. להיות רם בישיבה, יכול להיות שיש כאלה שיש יותר קל להם, יותר קשה להם, אני לא יודע. אני יכול להגיד לגביי לפחות, זה מחייב ממש מאמץ, עמל בתורה, כל יום, כל יום, כל יום, להכין את השיעור,
זה קרה לי הרבה פעמים שאנשים שאלו אותי, רצו לעשות איזה משהו בערב, ואמרתי, מה בערב? בערב יש שיעור מחר, מה בערב? אתה לא יכול לעשות בערב שום דבר, יש לך עבודה לעשות בערב. מה עם מוצאי שבת? מוצאי שבת, יש שיעור ביום ראשון. אז זה כמובן שצריך לאהוב את זה, וצריך להיות מוכנים להתמסר לזה, אבל העבודה הזאת היא מאתגרת מאוד, במיוחד בישיבה כמו ישיבת מעלה אדומים, שבה יש ברוך השם הרבה מאוד תלמידים חכמים או נבונים, שגם יודעים להקשיב בשיעור, גם יודעים להקשות קושיות נכונות, גם יודעים להעיר הערות ולתקן שצריך. וזה אני יכול לומר בסיפוק רב, שזכיתי שיתקיים בי בעניין הזה מתלמידי יותר מכולם. השנים שהייתי בישיבה, 37 שנה לעין הרע, זה שנים שהיו קודם כל גם בשבילי שנים של צמיחה. רב סבתו דיבר על זה שאני אתמצא בכל מיני דברים, אז הרבה מזה זה קרה פה, אני לא הגעתי ככה. אז כמו שאמר, היה חברותה, מי שרוצה ללמוד מהר"ן, מי שרוצה ללמוד רמב"ם, מי שרוצה ללמוד חסידות, מי שרוצה... בסדר, נלמד. אז אחרי 37 שנה, אתה בכל זאת לומד משהו. אבל הסיפוק הגדול ביותר בתפקיד הזה, זה לראות את התלמידים עצמם, לראות את איך שהם מתפתחים בישיבה, איך הם גדלים בתורה, איך שרואים אותם לפעמים גם אחרי הישיבה, איזה בני תורה יוצאים מהם, אנשים הגונים וישרים שמחוברים אל התורה. וודאי שתמיד הרגשתי שאני בישיבה מלמד תורה, הישיבה זה פינה מסוימת, אנחנו בעצם צריכים להתייחס לכל מה שקורה פה, כמו שאלת אמר. ואני מרגיש שזה הניסיון שלי לתת תרומה לעניין הזה, זה לגדל את האנשים בתורה, כדי שהתורה שלהם תלך אחר כך ותלווה אותם, והם בעצמם גם כן יוכלו להשפיע הלאה. ויש כאן איזשהו תהליך שמזין דברים מזינים זה את זה, וזאת הייתה התפיסה שלי תמיד, גם כשאנחנו התעסקנו באיזה סוגיה מצומצמת בהלכות כאלה ואחרות, בסופו של דבר בונים פה את התורה הגדולה של, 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 של צריכה להזין בעצם דורות חדשים של, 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 של תורה בארץ ישראל. אני רוצה להכיר טובה גם לרבני הישיבה. אזכיר תחילה את ראש הישיבה הרב אבינוביץ זצ"ל, שליווה אותנו במשך עשרות שנים, הניג את הישיבה בדרכו המיוחדת, ברוחב דעתו המיוחדת, והיה פתוח וקרוב לכל אחד ואחד שרק רצה בכך. אני רוצה לברך גם כן את ראשי הישיבה הנכונים הנוכחיים, מייסדי הישיבה, רב שלט ורב סבתו, שיחו לאורך ימים טובים, שימשיכו להגדיל תורה ולהאדירה לאורך ימים טובים ורבים. גם עמיתי הרמים, יחד עם ראשי הישיבה, יש כאן דבר שאני חושב שהוא לא תמיד מאפיין את כל הישיבות, יש פה גיוון לא קטן בין הרמים, יש אנשים בעלי אופי שונה, בעלי השקפה שונה לפעמים בכל מיני דברים, אבל הצד השווה שבהם זה שהם פועלים לשם שמיים, כמו שאמר רב סבתו. אין פה מאבקים של אגו, רחוק מאוד מזה. אנשים בסופו של דבר רוצים להגיד תורה, רוצים להצמיח את התלמידים, זה עומד בראש מעיניהם של כל הרמי שנמצאים פה, עם הרבה ענווה. ואפשר לומר על התלמידי חכמים שבתוך הישיבה, עמיתים שלי, חברים שלי בישיבה, שעליהם אפשר לומר את הדרשה של חז"ל,
על הפסוק בזכריה לאחד קראתי נועם, אלו תלמידי חכמים שבארץ ישראל שמנעימים זה לזה בהלכה. אני רוצה גם בהזדמנות זאת להכיר טובה למשפחתי, בראש ובראשונה לאשתי, אמנם הרב סבתו אמר לה תודה, אבל גם אני צריך, שלמרות שהיא עוסקת בהרבה מאוד דברים חשובים וזמנה מצומצם, היא תמיד תמכה בי בתפקיד שלי, תמיד עשתה הכל כדי לאפשר לי להתרכז בלימודים שלי, ואני רוצה גם להגיד מילה גם כן לילדיי ונכדיי, שהאהבה שלהם נותן לי המון כוח והמון נחת. אני מודע לכך שבמשך השנים רבות שהייתי בישיבה, לפעמים ההתרכזות שלי בלימודים בישיבה באה על חשבונם. אני יכול להגיד רק בחודשים האחרונים שקיבלתי גם כן כל מיני בקשות בבית, בין מאשתי, בין הילדים, וכבר כמה חודשים יש לי תשובה קבועה כל פעם ששואלים אותי, אחרי הפנסיה. אז עכשיו אני אצטרך לפרוע הרבה שטרות כנראה. בסיום אני רוצה להודות לבורא עולם, שאילו פינו מלא שירה קיים, אין אנחנו מספיקים להודות, ואני רוצה בכל זאת להודות על שני דברים באופן ספציפי. אחד בתחום הרוחני, מרן מפראג בהקדמה שלו לתפארת ישראל אומר שיש הבדל בין ללמוד תורה ובין ללמד תורה. ללמוד תורה, אומר המהר"ל, גם אם אתה טועה זה לא נורא, זה נקרא גם ללמוד תורה. הוא רוצה להסביר שזה הנוסח שאומרים האשכנזים, לעסוק בדברי תורה, זה מכוון לעניין הזה, כי העיקר דבר ראשון, ודאי שאנחנו חותרים לאמת, אז קודם כל אבל עוסקים בתורה, מנסים לחפש את האמת, תצליח יותר או פחות, אתה עוסק בדברי תורה. ללמד, אומר המהר"ל, זה לא ככה. כי אם אתה רוצה ללמד מישהו אחר, אתה צריך ללמד אותו דברים אמיתיים, ואתה צריך גם כן שהדברים יתקבלו על דעתו. פה הדברים יותר מסובכים. ועל זה אומר המהר"ל, שבשביל זה צריך גם הרבה לשם שמיים והרבה סייעתא דשמיא ותפילות. כך הוא מסביר גם את המזמור יוטט בתהילים, תורת השם תמימה וכולי, שבסוף כתוב שקיעות מיבין ונסתרות נקייני ויהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, שהדבר מכוון לפי המהר"ל לעניין הזה של ביחס לתורה צריך שהאדם יכוון לשם שמיים ויתפלל שהשם יציל אותו משגיאות שהוא בא ללמד לאנשים אחרים, והדברים שלו יתקבלו על דעתם, יקבלו בתוך ליבם של מי שהוא בא ללמד אותם. ואני הרגשתי, ברור שבמשך כל השנים שלימדתי פה, פעם הצלחתי יותר, פעם הצלחתי פחות, אבל ברוך השם שלפחות יכולתי להרגיש הרבה פעמים שהדברים גם כן שנאמרים תורמים ומשפיעים ונכנסים אל הלב של התלמידים, ואין לך דבר יותר גדול מזה מבחינתי. הנקודה השנייה לסיום זה בנושא הבריאות כפשוטו. כמו שאמרתי, 37 שנה אני נמצא פה בישיבה, קשה לי להיזכר 37 שנה אחורה בדיוק, אבל אני כמעט בטוח שהמספר השיעורים בכל השנים האלה שננסתי לבטל בגלל שהייתי חולה זה אולי כמה בודדים. מבחינתי זה ברכה עצומה שברוך השם היה לי בריאות גם גופנית שאפשרה לי לתפקד ולתת את מה שרציתי לתת בתוך הישיבה, ואני מתפלל לקדוש ברוך הוא שימשיך לתת לי גם כן בריאות שנוכל להרחיב את דעתי בתורה הלאה מתוך שמחה ורחבת הדעת. אני רוצה בשם כל הישיבה להעניק לרב וולפסון
שם מזכרת קטנה. תודה רבה. תודה על הדברים הנפלאים. אני מזמין לחתימת הערב היפה הזה את הידידי וראי הרב צבי שמשוני. אני רוצה להודות גם בשם כולכם למנכ״ל הישיבה טל כהן, שבשנה המאתגרת והקשה הזאת ברוך השם הגיע להישגים גבוהים בהחזקת הישיבה בסייעתא דשמיא. ואני רוצה לאחל לשני הרבנים את הפסוק עוד ינובון בשיבה, דהיינו יניבו עוד פירות רבים, דשנים ורעננים יהיו, שישארו דשנים ורעננים כמו לפני 30 שנה, כך עד 120 ועוד בעזר השם ידבר. חב שמשון, בבקשה. ברשות ראשי הישיבה, שאני כבר על ההתחלה רוצה להודות להם שהגזימו קצת, לא מדי, זה בסדר. הרמים כמובן ראי ובראשם בברום ששותף לשמחה. כל האורחים, הבוגרים וכמובן התלמידים יקרים, אחרונים חביבים. הגמרא במסכת פסחים אומרת בתרגום לעברית, ארבע כוסות תקנו חכמים דרך חירות, כל אחת ואחת נעשה בה מצווה. והמשפט הזה הוא בסיס למחלוקת ראשונים, האם ארבע כוסות של ליל הסדר זה עניין של חירות, שאדם שותה הרבה יין ומראה שהוא בן חורין, או שכמו שאנחנו יודעים שמקדשים על יין, כן? אומרים שירה על יין, חפיר חלק מהשיטות, גם ברכת המזון צריכה להיות על היין, כך גם שתי המצוות הנוספות של אגדה והלל צריכות להיות על היין, בקצור מדין כוס של ברכה. לשון הרמב״ם די ברור שזה עניין של חירות, אני רק אקריא שיצא לנו גם שלמדנו משהו, בכל דור ודור חייב אדם להראות עצמו כאילו בעצמו יצא עתה משעבוד מצרים, שנאמר ואותנו הוציא משם, והדבר זה ציווה הקדוש ברוך הוא בתורה וזכרת כעבד היית. כלומר, כאילו אתה בעצמך היית עבד ויצאת לחירות ונפדית. לפיכך, כשסועד אדם בלילה הזה צריך לאכול ולשתות ומסב דרך חירות, וכל אחד ואחד בין אנשים, בין נשים, חייב לשתות בלילה הזה ארבע כוסות של יין, אין פוחתים. מצד שני, רבנו דוד למשל מסביר ששני היסודות נכונים. זאת אומרת, מצד אחד, יש כאן עניין של דרך חירות, כמו שמשמע באמת מלשון הרמב״ם. מצד שני, חכמים אמרו, נתקן גם שעל כל כוס וכוס תהיה מצווה עצמאית. שמעללים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא על כוס של יין. אז מכאן אנחנו למדים שכשאדם מגיע לחירות, אז צריך להודות ולשבח. מה שאני רוצה לעשות כאן כרגע זה להודות לקדוש ברוך הוא באמת על כל הטובה אשר גמלני עד כה ועל הדרך שהוביל אותי עד הנה. כמובן גם בתפילה לקדוש ברוך הוא שנזכה להמשיך, ובאמת אני מתכוון להמשיך, כמו שכולם יודעים אני לא עוזב פה באמת. אני רוצה לסדר את ההודעה שלי על ארבע כוסות. חכמי ארץ ישראל הסמיכו את ארבע כוסות לשנות גאולה. זאת אומרת שיש פה תהליך מיציאה ממצרים ועד דרך מתן תורה ועד הגעה לארץ ישראל, תהליך של ארבע גאולות, וגם אני רוצה בעצם לבנות את הארבע כוסות של הודיה שלי על התהליך שבו עברתי בעצמי באופן אישי. אז הכוס הראשונה, כמו שדי טבעי ומובן, מוקדשת להוריי עליהם השלום. כל תחילת דרכו של אדם, ואפילו לפני כן, נסמכת על התכונות היסודיות שהוא מקבל מהוריו. בזכותם של הוריי כבר בגיל צעיר, הייתי מחובר גם לתורה וגם לדרך ארץ, למרות שלא באופן המקובל כל כך.
אבא זיכרונו לברכה לא זכה ללמוד תורה בישיבה, וחוץ מאשר בחיידר, כבר כשהוא הגיע לגיל תיכון, היה צריך להשתתף במאמץ הכלכלי במשפחה, ואחר כך כבר השואה. ובכל זאת, את הערכה שלו לתורה ולמצוות, לתלמידי חכמים, הוא הצליח להעביר. הוא לא העביר את זה בשיחות מוסר ולא בעטפה. פשוט בדוגמה אישית. הוא אף פעם לא אמר לי, צביקה, צריך ללכת לבית כנסת, אני מדבר על עצמי כמובן בתור ילד קטן. הוא שיתף אותי. אבא היה שותף להקמה של מניין חדש, שהפך אחר כך כמובן להיות בית כנסת באשקלון. הוא שיתף אותי בהקמת בית הכנסת. הייתי חלק מהמקימים של בית הכנסת. אני הייתי פותח את הבית כנסת במנחה של יום שישי. אמא עליה השלום הייתה בת של רב מרומניה, שלימד אותה עברית צחה, וממנה ירשתי, אני חושב, משהו שכבר נאמר פה, את הערך של האמת. אמא הייתה אומרת שהשקר הכי גדול, זה הכי טוב, זה לומר את האמת. מי שמכיר אותי קצת יכול, אני חושב, לזהות את רושם של ידי הוריי עליי. אל הוריי אני רוצה לצרף כוס שנייה ולהודות לאחי שנמצא פה. לא ידעתי שהוא יהיה פה כשהכנתי את מה שאני אומר להגיד, עומד להגיד. ובעצם דרכו לשלב הבא בחיים שלי. בזכות אחי הגעתי ללמוד בנתיב מאיר, וגם אחר כך אני אספר שבזכותו הגעתי למעלה אדומים. ובנתיב מאיר הגעתי לעוד שלב בחיים של לימוד תורה, סיפרתי לתלמידים בשבת, תלמידי חכמים שלא הכרתי קודם, חברים ברמה אחרת שלא הכרתי קודם. אם אני אמנה לכם את השמות של מי שלמדו מעלינו בנתיב מאיר, הם שמות מפורסמים גם בתחום התורה וגם בעוד כמה תחומים. באתי למקום חדש מבחינתי, מכל בחינה שהיא. אני רוצה להזכיר את הרבנים, הרב בינה זיכרונו לברכה, הרב ישי יובל, הרב אליהו גוסברג והרב אלימלך מלר, גם הם כולם זכרם לברכה, ויבדל לחיים ארוכים רב ניסן קפלן, הרב ניסן קפלן, שהם כולם הרמים שלנו בישיבה שלי. כאשר הגענו לשמינית, לא הייתה ישיבת מעלה אדומים כמובן על המפה, ואתם לא תתפלו אם אני אומר לכם שהלכנו להיבחן אצל הרב ליכטינשטיין. אבל היה איזה בחור די צעיר, שאפילו דוד בנו היום נראה יותר מבוגר ממנו, שהגיע לנתיב מאיר וסיפר שהולכת לקום ישיבה. ואני, כמו שאמרתי, כבר נבחנו גם לגוש, וכמובן שהלכנו לראות את ההצעה המעניינת הזו. וכמו שאמרתי קודם, רב חיים גם הזכיר את זה בפורים, אחי אמר לי, נכון שהרב ליכטינשטיין זה הרב ליכטינשטיין, כבודו במקום המונח, אבל בשיעור א', תאמין לי שלא יהיה לך רם יותר טוב מחיים, הוא אמר, כן, אני מצטט אותו, כי הם חברים. הקוס השלישית שאני מבקש להודות היא כמובן לראשי הישיבה שלנו, הרב חיים ורב יצחק. הרב יצחק פעמיים גנב לי את מה שכתוב לי כבר לפני שהוא אמר, עוד לפני פורים זה כתוב לי, את אותה שיחה שהוא הזכיר, אבל השיחה היא לא הדבר החשוב. אנחנו מגיעים פתאום לישיבה ששומעים דברים אחרים לגמרי, חדשים לגמרי. אולי אני אגיד את הדבר הכי משמעותי, הרמים הם מהצד שלנו, הם לא מהצד השני. הם לא נגדנו בשום מובן, הם ממש משלנו. יש פה כמה חברים שלי שמנהנים בראש מהמחזור הראשון. אז אותה שיחה שהרב שילת כבר הזכיר, שבחיים לא שמענו דברים כאלה, ואחר כך עברו כמה ימים והתחלנו לשמוע שיעורים בגמרא, וגם את זה אף פעם לא שמעתי. למדנו גמרא מתלמידי חכמים, אבל בכלל לא דומה. זה די מפתיע, אני חייב להודות, ולקח לי הרבה זמן להבין אחר כך
שגם במה שלמדתי בנתיב מאיר היה היגיון מסוים. אבל בשנים הראשונות אני פשוט לא הבנתי למה 4 שנים לא למדתי כך. וכל מי שלמד פה בישיבה יודע בדיוק על מה אני מדבר, אני חושב, מה זה שיעורי עיון של רב חיים. טוב, מעבר לדברים שאתם יודעים, אני כמובן חב תודה מאוד גדולה לראשי הישיבה על האמון שהם נתנו בי. אני הייתי ילד בסך הכל, אני מדבר איתכם על קיץ תפשין ממא', הישיבה הוקמה באלול תפשין למד זין, לא יכולתי להיות יותר מדי מבוגר באותם ימים, ופתאום out of the blue רב חיים שאל אותי אם אני מוכן, אם אני רוצה להצטרף ללמד בישיבה. האמת היא שאני אקדים את המאוחר, באותו שבוע פחות או יותר קרו לי שני הדברים הכי משמעותיים בחיים שלי. אחד זה שנקבע בעצם איפה אני אעבוד, איפה אני אצא לפנסיה. והדבר השני, שעם מי אני אחיה, כי באותו שבוע גם פגשתי את אשתי לראשונה. זה פרומו לסוף. כיוון שאנחנו בתקופת הישיבה, אני רוצה להזכיר לטובה את כל מי שבאמת במהירות, את כל מי שהיה הלך איתנו בדרך ועשה דברים חשובים לטובת הישיבה. המנהל הראשון של הישיבה, מר רוזנטל, זיכרונו לברכה, ושני המנהלים שיבדלו לחיים ארוכים, גלעד ואחר כך טל, שכבר רב חיים הזכיר את עבודתו החשובה. המזכירות של הישיבה, אני מקווה שאני לא מפספס אף אחת, טובה, ג'ודי, ציפי, ענת, רות. הייתה בישיבה בימים הראשונים, אותה בחית שקראו לה ויקטוריה, אני לא יודע, יש פה רק כמה בטח שזוכרים אותה. כן, נכון, יש פה ספר תורה שהיא תרמה. כן, וכמובן, אחר כך פנחס, זכרונו לברכה, שניהל את המטבח. אבי, שהולך איתנו מהיום הראשון שהוא בישיבה, לאורך כל הדרך, שלמה, יצחקי. אני מקווה שלא שכחתי מישהו, ואם כן, אז רק בגלל שאני מתרגש. אז אנחנו בכוס הרביעית, כתוב במשנה, הרביעי גומר עליו את ההלל. בשנת תשמ"ג, הגיע קודם, אבל הגיע הרב לישיבה. הרב הגיע קודם לגיחה כזאת, שהוא היה פה קצת ואז חזר לחוץ לארץ. ולמעשה הוא הגיע בתשמ"ג. בהתחלה לא כל כך היה... גם הרב שילת אמר, מישהו בא מחוץ לארץ, כן, לא, מה בדיוק, מה יהיה פה? אבל ככל שהתפתחה ההיכרות, באמת גדל האור שהוא הביא איתו. חייבים לומר שהרב לא נתן שיעורים או שיחות שאתה נשארת פעור פה מאיזה שיחה שאתה נופל מהכיסא. רק אחרי שאתה שומע עוד קצת ועוד נדבך, ועוד שיעור בגמרא, ועוד שיחה, ועוד איזה שאלה אישית, אתה מתחיל להבין שיש כאן תורה שלמה, גדולה וקוהרנטית. הרב הנחיל השקפת עולם איתנה, אני עכשיו מדבר עליי באופן אישי, אני חושב שזה נכון לאחרים כמובן, ללא שום בדל של רגשי נחיתות, שזה נקודה מאוד מאוד מדהימה מבחינתי הייתה. השקפה כמובן שבסיסה הוא השכל בכלל והשכל הישר בפרט. אני באופן אישי שמתי לב שאחרי כמה זמן, יותר מקצת זמן, פתאום כשתלמיד שואל אותי שאלה, אני עונה תשובה, ואחרי שאני עונה, אני שואל את עצמי, רגע, מאיפה אתה יודע שזה התשובה? כמובן לא מדובר על שאלה טכנית, איפה כתוב דבר מסוים, אלא זו שאלה יותר. ואז קלטתי שזה בעצם מה שהרב הנחיל, את צורת החשיבה. הוא לא אמר לי את התשובה לשאלה הזאת, אבל ממנו שאבתי את היכולת להרגיש ביטחון לומר את מה שאני אומר. אולי זה גם היו דברים לא נכונים, אבל אני לא מדבר אם זה אמת או לא אמת, אלא את הביטחון הזה שפתאום יצאת לי מהבטן תשובה לכל דבר, לדברים מסוימים. הרב נתן באמת אמון מאוד מאוד גדול בצעירים, או שהוא באמת האמין בנו, או שהוא בכל אופן העביר את התחושה הזאת באופן מפליא,
ואני חושב שהדבר הראשון נכון, אבל גם השני הוא מדהים. הוא הצליח לחנך לביטחון עצמי שהוא לא גאווה. זה לא פשוט כל כך. ובעצם לימד אותנו שיש שני כללים שהרמב״ם כבר אמר לתלמיד שלו איך ללמוד. אחד זה שכל מה שאתה אומר צריך להתקבל על השכל, צריך להיות בסברה נכונה וישרה שמתקבלת על דעתך. ודבר שני שזה צריך להיות תואם ללשון המקור, למה שאתה מנסה להסביר. אז באמת לרב באופן אישי, לתורה שהוא הביא והוסיף, לנדבך שהוא הוסיף פה לישיבה, אני כמובן לא פירטתי עוד הרבה דברים אחרים, כמו למשל התוספת שהוא נתן לישיבה בתחום של הלכה. חלק גדול מהתלמידים שיצאו מהישיבה ונהיו רבנים, רבנים בקהילות, זה חינוך של הרב שבאמת היה גם ראש ישיבה, אבל גם רב, רב במובן של רב קהילה. יש מחלוקת על הכוס החמישית, אם בכלל יש כוס חמישית, ויש אומרים שיש כוס חמישית רשות. אז עכשיו יש צד לומר שכיוון שאני עוסק רק בעבודה, פורש מעבודה, כמו שאמרתי, לא פורש מהישיבה, אז אולי אני פטור מהכוס החמישית. מצד שני, אם יש רשות, אז אפשר להשתמש ברשות. אז אני אעשה את זה משולב. אני מכוון כמובן לתודה לאשתי, לבת שבע, וכמובן לכל בני המשפחה. אני לא אפרט, כי כל מה שאני אנסה לפרט, לא יתחיל באמת לבטא את מה שבאמת צריך לומר. להתחיל מה לומר את הכל, אז אפשר לוותר על והגדת של הערב. אז אני אעצור כאן. אני רק אזכיר, כבר הרב סבתו הזכיר, בזכות הכניסה שלי למשפחה של אשתי, הכרתי כמובן גם את חמי זיכרונו לברכה, שהיה מנהל של מכללת ליפשיץ, ובעצם בזכות הקשר של רב חיים, שלו, המשולש הזה שלנו, אז הפכתי להיות אחראי על התוכנית של ההוראה בישיבה, זה גם חלק מההיסטוריה שלי בעבודה פה, אז אני מזכיר את זה כמובן. אני רוצה לסיים בתפילה לבורא עולם, שיוציאנו ממלחמה לשלום, ישיב במהרה את כל החטופים, ישלח רפואה שלמה לכל הפצועים, וישלח כוסות רבים של נחמה לכל המשפחות שיקיריהם לא שבו. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. תודה רבה לכולם.